החורף כאן מאוד קר, ולכן הם בנו בתוך הסלון את האח הזה, שקם למעלה בקומה השנייה, פשוט לא צילמתי, אבל תראו, זה אח. אח שנכנס אבנים חמות. מהמם, בר קטן ככה ליופי, ויש פה גם עוד דבר יפה, שולחן זכוכית יפה, מהממת, ועוד פינה כזו יפה, שיושבים מדי פעם עם מחשב, הוא עסוק עם מחשב, ואין דברים כאלה, באמת, לא יאומן, דברים כאלה, אחד לדור אני רואה בית כזה, שזה הבית של בן אחי, הכי קרוב לי בחיים, שאני אוהבת אותו מאוד מאוד, שהוא שמר על אח שלי הרבה שנים, ממש אני אוהבת אותו, אין מה להגיד, הבית שלו מהמם, מהמם, מהמם.